שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב גם יגאל סמט טויז, ואנחנו ממשיכים בסקירות של מוצרים של חברת גמדיאס. והפעם אני מביא לכם את העכבר האופטי המאוד מעניין שלהם שנקרא זוס או זאוס פי אחד. כל הסדרת הפי, אגב, זה הסדרה המקצועית שלנו, אני משער שמדובר פה על פרופשיונל. זה אופטיקל גיימינג מאוס, לא לייזר חברים, אופטיקל, שמגיע לרזולוציה הרבה יותר גבוהה ממה שאני מכיר בלייזר, את האמת. הוא נראה מעניין, הוא נראה מרשים, שיש לו הרבה תאורות, כל הקטע הזה זה של ה-RGB. רוב הסיכויים שרוב הגיימרים ישתמשו בצבע אדום בעיקר, כי אנחנו כבר דיברנו על זה שזה צבע פופולרי, אבל זה באמת נחמד, שאפשר לעשות את זה איך שאתם רוצים, וזה מגיע עד 12,000 DPI. יענו רזולוציה מטורפת של העכבר, לי למשל כזה עוד לא היה אף פעם. אז מה הם מספרים לנו? שזה טקסטר דיזיין, יש פה דברים שהם אנטי החלקה, כנראה גומי או משהו כזה. 8 סמארט קיז, יש לסך הכל 8 כפתורים לעכבר הזה שניתנים לתכנות, adjustable DPI, אפשר לשנות את הרזולוציה תוך כדי ריצה, ואגונומיק דיזיין, יענו עיצוב נוח שכנראה מתאים גם לימנים וגם לסמלים. וכמובן גם העכבר הזה עובד עם אותה אפליקציה כמו מקלדת ההרה, שהיא בעצם שולטת על הצבע. בואו נוציא אותו מהאריזה ונראה מה יש לנו בפנים. אז הנה העכבר שלנו מחוץ לאריזה. אוקיי, אני חושב שהעכבר הזה באמת יותר בנוי לימניים, למרות שגם שמאליים יסתדרו איתו, הוא טיפה עם נטייה שמאלה כפי שאתם רואים, כדי שיהיה נוח למי שמחזיק את זה מימין, אבל הוא מתאים גם לימין וגם לשמאל. עכשיו שנחבר את זה, אנחנו נראה את כל התאורות, כרגע אנחנו פשוט מחזיקים אותו ומדברים עליו לפני שנחבר אותו. גם הוא מגיע עם כבל מלופף, עם בד ועם אותו החיבור המוזהב שיש עליו סמל של גמדיאס. אז ככה חברים, הוא נראה מקרוב, ממש מגניב. מבחינת משקל, הוא לא מהכבדים. את האמת, אני מעדיף משקל טיפה יותר כבד, בגלל שאני בן אדם יד גדולה וכבדה, אבל עדיין זה משהו שאני אתרגל אליו בקלות. מאוד אהבתי את הטקסטורה פה בצדדים, זה באמת עשוי מגומי, והעכבר, יש לכם אחיזה מצוינת עליו. הוא לא יברח לכם מהיד, שזה קטע חשוב, בייחוד שאתם עושים דברים מהירים בגיימינג. ככה נראה חיישן. קצת הפתיע אותי שהוא אופטי ולא לייזר, אבל הפעם זה גם לטובה, כי הצליחו להגיע פה לרזולוציה של 12,000 DPI, שזה פשוט מטורף חברים. מבחינת הקליקים, מרגיש נעים ביותר, גם בצדדים. הכפתורים האלה טיפה יותר חלשים מהצדדים האלה, וגם שמתי לב לאיזושהי תופעה כזאת, שאפילו אם אני לוחץ כאן, אתם יכולים לשמוע שהקליקים האלה נלחצים. זה כנראה נובע מהעובדה שהחלק הזה שבו יושב פחות או יותר האגודל, הוא פשוט כנראה טיפה דק מדי וזז מדי, לכן אפשר ללחוץ על הכפתורים גם כשלוחצים מהצד. אז זה לא אמור להפריע לכם, כי אף אחד לא לוחץ באמת ככה לעכבר, אבל משהו שכדאי שתדעו, ששני הכפתורים האלה הייתי רוצה שהם יהיו טיפונת, בואו נגיד, יותר חזקים, נקרא לזה ככה. עכשיו, הגלגלת נוחה, יש לה ציפוי גומי, לכן השליטה עליה מאוד פשוטה, היא קליקית גם, ויש לנו עוד שלושה כפתורים פה, אחד למעלה, אחד למטה, בדרך כלל בדיפולט זה מוגדל שינוי הרזולוציה, ויש גם כפתור נוסף פה, סך הכל, כמו שהם אמרו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 כפתורים, שאת כל אחד מהם אפשר להגדיר עצמאית. אז זהו חברים, זה היה הזמן לחבר את העכבר הזה למחשב ולראות מה הוא מסוגל לעשות. חברים, עכבר חובר, ותראו איזה יופי, איך הוא מחליף צבעים. יש אגב צבעים שונים ללוגו וצבעים שונים למעטפת, שזה נורא מגניב. אני משתמש בדבר הזה כבר די הרבה זמן, עכבר מצוין, יצא לי לשחק אותו לא מעט. הכפתורי מקרו האלה שהגדרתי לעצמי, וואו, הם מצילים אותי בעריכה, חבל לכם על הזמן. אז בואו נראה לכם את התוכנה ומה הוא יודע לעשות. התוכנה שמגיעה זו אותה תוכנה שמגיעה גם עם המקלדת חברים, ואתם יכולים לראות את העכבר, הוא מופיע לנו. אגב, ניהול מאוד מאוד דומה למה שאנחנו ראינו במקלדת. אוקיי, אנחנו יכולים לבחור מה כל כפתור עושה, וזה נורא נורא חשוב לי, כי שני הכפתורים האלה אני הגדרתי כמאקו עם חברים, כי אני לא כל כך משנה הרבה את הרזולוציה, ואם אני רוצה לשנות את הרזולוציה אז יש גם את הכפתור השלישי שהוא שולט על זה, שזה מגניב. אני מעדיף לעשות סייקל מאשר לעלות למעלה ולמטה, כי אני כמעט ולא משתמש בנושא של הרזולוציה, רק מתי? כשאני עושה משהו עדין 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 בעריכה, או שאני ממש ממש צריך את המצב של הצלפים ואני לא מסתדר עם הרזולוציה הנוכחית. אז יש לנו את הכפתורים שכל אחד אני יכול להגיד מה הוא עושה, או שהוא מפעיל מאקו, הגדרות של מאקו, גם פה יש פרופילים, הפעם 5 פרופילים, ויש לי לכל פרופיל אתם יכולים להגדיר את הכפתורים כפי שאתם רוצים. אצלי לוידאו אדיטור, כמו שאמרתי, שני הכפתורים האלה, אחד זה מחיקה עם ריפל, אחד מחיקה בלי, וזה פשוט מציל אותי. אוקיי? אני יכול לשלוט כמה כל שלב, אוקיי, ב-DPI, כמה DPI יהיה לו, או
אוקיי, מה המהירות של הקרסר, מה המהירות של הסקרול, מה המהירות של הדאבל קליק, כל מה שצריך בשביל העכבר. והנושא המגניב שהגענו אליו עכשיו זה הנושא של הלומיננס, יענו התאורה. אני יכול לבחור מה שאני רוצה ותכף אני אסביר לכם, נגיד תאורת שהוא נושם כאילו, כן, אתם יכולים לראות שהוא נדלק ונכבר, ניאון, איזה שהם צבעים, מעבר בין צבעים חזקים, זה מה שהיה מוגדר לי עד עכשיו, סירקולר וייב, גל סיבובי, אוי זה מגניב, נכון? שימו לב איזה מחליף צבעים, ריספונסיב פייד אין, על כל קליק שלי אנחנו יכולים לראות שהוא נדלק, וגל פרללי שהוא מחליף צבעים לגובה, כפי שאתם יכולים לראות פה. בקיצור זה נורא מגניב. עכשיו כמו שאני אומר, זה הכל טוב ויפה, אבל מה שחשוב לנו בעצם זה הביצועים. אז בואו רגע נחזור לדווקא סירקולר וייב. אני גם יכול לשלוט במהירות, ואני יכול לשלוט גם בברייטנס, בבהירות של הדבר הזה. שמתי על מקסימום, ועל הלוגו עצמו גם אפשר לשלוט. אוקיי, אפשר שהוא דלוק באופן קבוע, אפשר שהוא סוג של ינשום. אוקיי, אתם רואים? בקיצור, הרבה הגדרות של צבע. עכשיו, לגבי הדיוק שלו, עכבר נורא נורא מדויק, ואנחנו נראה את זה עכשיו במצב של צלף, כמו שאני אוהב להיות, כרגיל, בפרחי 5, אני לא יכול להירגע במשחק המדהים הזה. הנה, אנחנו יכולים לראות בחור צ'יקלו טופ שיפט, תראו איזה דיוק פאמפס, ובחור רע אחד פחות. חבר'ה רעים. אוי. תכף יעלו עליי. אופה, כולם פה. רימון, אין. אחורה. אבל כפי שראיתם, אופ, שליטה מאוד קלה וקל מה שנקרא להרוג עם הדבר הזה. מדליק אותה אזעקה, זה פחות או תמות. אוקיי, בואו תראו אותו קצת יותר מקרוב. אז חברים, כפי שראיתם, מדובר פה על עכבר מצוין שעושה את העבודה כמו שצריך ועל הדרך נראה יפה. אבל אין שום דבר מושלם בחיים, אז אני חייב להגיד לכם איזה דברים אני הייתי רוצה עוד בעכבר הזה. דבר ראשון, הוא קצת קל עבורי. אני מעדיף עכבר יותר כבד, אוקיי? או שלפחות יהיה לו את האופציה לשים פה משקולות ואין את זה, אז העכבר הזה הוא די לייט. זה דבר ראשון. דבר שני, אני גם להגיד לו טובה, למרות שכמו שראיתי לכם אפשר לעשות קליקים מפה, זה אף פעם לא קורה חברים. בשימוש של העכבר אתה באמת צריכים ללחוץ ממש חזק כדי שזה יקרה, אז מבחינתי זה לא רלוונטי. ואולי אפילו עכבר לעשות אותו קצת יותר גדול, זה עכבר שהוא עכבר גיימינג לגיימרים רציניים בהחלט, אז קצת גודל ויותר ארגונומיה לא היה מפריע, אבל חוץ מזה עכבר בהחלט מצוין שאני יכול להמליץ עליו בכיף. חברים, מה אתם חושבים על העכבר הזה? בבקשה תספרו לי את הכל בתגובות למטה, ומה לדעתכם העכבר הכי מושלם בעולם לגיימינג? תספרו את הכל. חברים, אם אהבתם את הסקירה שלי בבקשה שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, כאן אתכם מיגל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. חתול, יש פה עכבר, בוא!